كمان يا بروكن بنك دي رجعت تفكيك شخة ما تفكيك شخة بفريق تزيك اني يوشد روش عمودات القبوع الدرزية شلقها على عصمها لبنوت مركز تربوط بشم بيت بني معروف ده بوصفية وده ممكن على أدمات مينار זה על אדמת קרן קיימת, שהיא אדמת מדינה שהוקצתה לטובת הפרויקט הזה. וכמה מטרים, כמה דונמים? אנחנו קיבלנו שטח של 13 דונם, 720 מטר. אתם בשלב לאט לאט מתקדמים, אבל באיטיות. אנחנו מתקדמים לאט אבל בטוח. אנחנו כבר בשלב של השלמת, לפני רבע שעה הושלמה יציקת הגג של הבניין השני, שזה בעצם הבניין השני של הפרויקט. אנחנו סך הכל יש לנו כ-2400 מטר בטון, שני בניינים, בניין אחד קומה אחת, הבניין השני דו קומתי, והיום מושלמה היציקה שלו. וזה הולך להיות בעצם מרכז מבקרים, מרכז תרבות, מרכז מה? זה מרכז תרבות רב תכליתי שמשרת את בני העדה הדרוזית, אבל לא רק. יש לו שימושים מגוונים, הוא בא לתת פתרון לבעיות קשות מאוד שהיישוב סובל בהם. גלעין הכפר העתיק בעוספיה חסום, כל אירוע הכי קטן שם סותם, חוסם, משתק את הכפר כולו, ואנחנו באנו לתת פתרונות גם לבית לבעיות, אבל אנחנו רוצים לראות את המרכז הזה פעיל 24 שעות ביממה, יהיה פה פתרון לנוער שמחפש איפה להיות ואין לו איפה להיות. אנחנו מחפשים פתרונות לנושאים של תרבות. אנחנו, כאן יהיה אומנות, כאן תהיה מוזיקה, כאן תרבות במלוא מובן המילה הזאת, יחד עם מתן שירותים למבוגרים ולאירועים גדולים מאוד ברמה של יישוב, של שני היישובים של הכרמל, וכנסים ימי עיון והשתלמויות של עדה שנמצאת בישראל. כשאתה אומר אנחנו, אתם עמותה, מה אתם? אנחנו עמותה שלקחה על עצמה, היא הציבה לעצמה חזון, מטרות ויעדים. אנחנו מממשים את המטרות האלה אחת אחרי השנייה. אנחנו כבר בשלב שהסתיים, אבל אנחנו מתחילים שלב חדש. כל שלב שמסתיים הוא התחלה של שלב חדש, אנחנו רק בתחילת הדרך. תמן, איפה החלק של הרשות? עכשיו יש לכם רשות, זה לא העיר? נכון, האמת היא שהכל התחיל בזמן העיר. אבל לרשות יהיה מרגע זה שאנחנו השלמנו את היציקה של בניין השני, אנחנו בקשר, במסע ומתן עם הרשות, שני חברי הנהלת עמותה הם שני חברי מועצת הכפר. אתה מדבר על שקיב אלו ופרש. פרש זהר ושקיב אלו הם חברים בהנהלת העמותה מתחילת יסודה, הם שני חברי מועצה מאוד פעילים, הם אנשי הקשר, הם הנציגים שלנו. של כל היישוב, אבל של העמותה. איפה ראש המועצה? הוא ביקר היום למשל? הוא מבקר? הוא שאל אתכם? אנחנו לא הפצנו את היום את נושא ה... אבל שאול, הוא מתעניין בה? הוא מתעניין, יש לו מהנדס מועצה פעיל מאוד, שהוא אחד האנשים שתרמו לי הקמת הבניין הזה בסמר זוך, ויש לו שני חברי מועצה שמעדכנים אותו כל הזמן, אחרת היינו אולי עובדים בסגנון שונה עם המועצה, אבל ברגע שיש לנו שני חברי הנהלה, אנחנו רגועים שהם... מייצגים אותנו נאמנה במועצה. בואו נדבר על כסף, זה מה שחשוב. כמה כסף עולה הפרויקט הזה? הפרויקט הזה אמור לעלות בין 9-11 מיליון שקל. אנחנו הצלחנו לאסוף היום, נכון להיום, 2 מיליון שקל, בעזרת אהלי בלד, אנשי הכפר הנפלאים, אלמנות שילמו כסף, יתומים באו עם כסף. אנחנו נשלים עד המשפחה האחרונה פרוספיה. כולם ישלמו, כולם יהיו שותפים, כולם ירגישו את השותפות בבניין הזה, בפרויקט, אבל אנחנו מצפים, הכסף הגדול חייב להגיע ממשרדי הממשלה ומהרשות המקומית שהוא חייב להיכנס לסדר יומה. היה לכם בקשות במשרד הדתות? היו לנו בקשות, אנחנו בחודשיים הקרובים הולכים להיפגש עם משרד, עם מספר שרים בממשלה שעצם נגיעה לבניין הזה, ואנחנו אופטימיים ואנחנו נקבל כסף, זו זכותנו, אף אחד לא יעשה לנו טובה, אנחנו נגיע לכתובת הנכונה ונקבל את הכסף. סבן, בוא ניתן רגע קרדיט לאנשים שבאמת עומלים בהתנדבות, וגם המהנדסים, גם המחזרים. נכון, נכון. כל העמותה שמספר חברי הנהלה שלה עם 7 אנשים יחד איתי, כולם עובדים בהתנדבות, יש לנו מהנדס מרשים ביותר, עושה עבודה נפלאה, ספי שייך שהוא עובד בהתנדבות מהרגע הראשון, זה מעמיס עליו בימי החופש, בימי המנוחה שלו, שעות בוקר מוקדמות, לפני שהוא יוצא לעבודה, אחרי שהוא חוזר לעבודה, צוות הנהלה מעולה, מקפיד להופיע בישיבות, אנחנו מקבלים החלטות, הכל מתועד, הכל רשום, הכל שקוף בעמותה הזאת, יש לנו את הקונסטרוקטור, את
את אבו רביע יוסף נסר א-דין, שהוא מלווה את העבודה הזאת מההתחלה ועד הסוף, עושה את העבודה שלו כפי שצריך לעשות איש מקצוע. יש לנו קבלן שהיו לו משברים קשים, לא מצא מספיק תמיד את הפועלים, הביא פועלים בגדה המערבית, ונפל לנו בדיוק באמצע שער רמדאן, שעיכב לנו טיפת העבודה, אבל העבודה התקדמה, ואנחנו היום סיימנו את היציקה. מי שרוצה לתרום משהו, בוא ניתן לכם את ההזדמנות, למי פונים? תראה, פונים לאחד משבעה של חברי הנהלת העמותה. יש לנו את פרג זין זהר, יש לנו את פרח שייך, יש לנו את שקיב יעלו, יש לנו שייך ג'בר מנסור, פיענה ג'מיל קיוף, سلمان بروكن. لا اي واحد منا بتوجهه حتى للمهندسين نصاف الشيخ او اي واحد من الاخوان بتوجهه له فرج صالح زاهر عضو مجلس اي واحد من المجموعه هاي بتوجهه له. احنا على استعداد دائما, في عندنا ترتيب ونظام مع موضوع الوصولي, واللي بتبرع للجمعيه بيقدر ياخذ 35% من التبرع بنزلوه من نظريه الدخل. انا بشكل يعني بشتغل بشكل منظم, وطبعا بنرحب بكل انسان بحب يدعم المشروع الخيري هذا اللي كل اعضائه بيشتغلوا في التبرع. קודם כל, בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכל העמותה, שבעצם את הדבר הזה צריך ללמד, איך עמותה יכולה לגייס חברה שלמה, להדרים אותה, לתת לה להזדהות עם מקום תרבותי, חינוכי, שיוקם למען היישוב. אני חושב שזו ההזדמנות להגיד לאנשים האלה תודה רבה בשביל כל הקהילה על מה שעשיתי, כי אני חושב רק קבוצה שמאמינה במטרה ומאמינה במה שהיא הולך לעשות, היא יכולה להגיע למה שהם הגיעו. ואני חושב שמה שנעשה על ידי האנשים הגדולים האלה, זה לא נעשה משום מקום. החלק שלכם עכשיו. אני אומר להם תודה מכל הלב. דבר שני, אני בקרוב, אנחנו נתכנס יחד עם העמותה. יש לי רעיון איך בעצם להוביל את המהלך החדש שלנו. אין ספק שהרשויות והמועצה המקומית בעוספיא צריכים לקחת את הדבר הזה כמטלה רצינית מאוד, ואני מאמין שאנחנו יחד כיישוב אחד, כקהילה אחת, נוכל להוביל את המהלך על מנת לסיים את הבית הזה, שהוא ישרת את כולנו, ישרת את כפרנו, והוא בעצם יניב הרבה תוצאות. אני כל כך שמח על העשייה שנעשתה במקום הזה, ואני אשמח עוד יותר כשאנחנו נסיים את העשייה הזו.